נתבונן בדמות פנימית, דמות הנסיכה הפנימית ודמות הנסיך הפנימי. עצמו עיניים, נשמו ועשבו את תשומת הלב לארבע צעדי הנשימה. לשאיפה, למלאות, לנשיפה ולהתרוקנות. נשמו אל מרחב חלול העובר בלב ההוויה שלכם. מלאו אותו, נשפו ורוקנו אותו, והסבו את תשומת הלב אל מרחב השורש בתחתית הגוף, בבסיס הטורסו. חושו את המרחב, וראו דמות של נסיך או נסיכה. ראו איך היא נראית וראו מה היא עושה. מה שהיא עושה קשור לחוויית ההישרדות שלכם ולחיות. העבירו את תשומת הלב אל מרחב העונג בבטן התחתונה. חושו את המרחב, ראו בתוכו דמות של נסיך או נסיכה, וראו איך הדמות נראית ומה היא עושה. מה שהיא עושה קשור למרחב העונג שלכם. הסבו את תשומת הלב אל המרחב המנטלי באזור השרעפת. חושו את המרחב, וראו בו דמות של נסיך או נסיכה. ראו מה הדמות עושה, איך היא נראית. ודעו שמה שהיא עושה קשור למרחב המנטלי שלכם. הסבו את תשומת הלב אל מרחב הרצון והבחירה בחזה. חושו את המרחב וראו דמות של נסיך או נסיכה, איך היא נראית. מה היא עושה במרחב הלב, במרחב הרצון? דעו שמה שהיא עושה קשור למרחב הבחירה והרצון שלכם. הסבו את תשומת הלב אל מרחב הביטוי בגרון. חושו את המרחב. ראו דמות של נסיך או נסיכה עומדת בו. וראו איך הוא נראה, איך היא נראית ומה הדמות עושה. ודעו שמה שהיא עושה קשור למרחב של הביטוי שלכם. אז הסבו את תשומת הלב אל מרחב החזון בעין השלישית. חושו את המרחב. ראו דמות של נסיך או נסיכה עומדת בו. וראו איך היא נראית ומה היא עושה. מה שהיא עושה מתקשר למרחב החזון שלכם. הסבו את תשומת הלב אל מרחב הכתר בקודקוד. חושו את המרחב ובדקו איזו צורה יש לו, איזו אווירה יש בו. ראו דמות של נסיך או נסיכה. ראו איך הדמות נראית ומה היא עושה. ודעו שהדבר שאתם רואים קשור למרחב ההשראה וההשפעה שלכם. כל הדמויות בפעולות שלהם עשו פעולה סימבולית כלשהי שמתארת מרחב של קשור למרחב עליו הסתכלתם. כי הפנימיות שלנו מדברת בשפה סימבולית, וגם הדמויות האלה הן דמויות סימבוליות, אך כל דמות כזאת עוצרת בתוכה תבנית התנהגות אותה אתם כנראה מתנהגים במשך חיי היומיום. קיבלתם שבעה רבדים של דמות הנסיך או הנסיכה הפנימיים. פיקחו עיניים וזכרו מה ראיתם. במידה וראיתם דימויים שאינכם מובנים, תוכלו ליצור עם מקשר לפענוח התשובות או באפליקציה או בטלפון או במייל.